מסכת פסחים דף כ"ח. אנחנו מתחילים בשורה העשירית מלמעלה. מביאה הגמרא ציטוט מדברי המשנה. כזכור למען בדברי המשנה מחלוקת בין רבי יהודה לחכמים לעניין דין ביעור חמץ. כיצד מבארים את החמץ? אליבא דרבי יהודה בשריפה בלבד ולא באופנים אחרים. חכמים חולקים עליו ואומרים שניתן לבאר את החמץ גם באפשרויות נוספות, ונקטו הם את עניין הזריעה לרוח והטלה לים. אמרו רבנן, אף מפרר וזורה לרוח או מטיל לים. וכעת מדברת הגמרא על שיטת חכמים. אומרת הגמרא, היא באה לו, כך יסתפקו בבית המדרש. היכי כאמר, מפרר וזורה לרוח, ומפרר ומטיל לים, או דילמה, מפרר וזורה לרוח, אבל מטיל הים בעיני. הסתכלו בבית המדרש למעשה, כיצד יש לנו לגרוס את דברי המשנה. היכן מטילים את הפסיק? האם אחר המילה מפרר, או אחר המילה לרוח? אם נטיל את הפסיק אחר המילה מפרר, יש לנו לגרוס את המשנה כך, מפרר וזורה לרוח או מטיל הים. דהיינו, קודם כל שיפרר האדם את החמץ, למה? משום החשש שבאם הוא לא יפורר אותו אלא יזרוק אותו בעין כמות שהוא, ימצאו בני אדם אחרים לאחר מכן, בין אם הוא יזרוק לרוח, בין אם הוא יזרוק לים, ימצאו בני אדם אחרים וייהנו מן החמץ, יאכלו אותו בפסח או לאחר הפסח, ולכן יש צורך שיפרר קודם כל את החמץ, ולאחר מכן שיבחר אחת משתי האפשרויות, או יזרה לרוח או יטיל לים. אליבא דה גרסה הזאת, עניין הפירור נוגע גם לעניין ההטלה לים. דהיינו, גם לפני שאדם מטיל את החמץ לים, יש צורך שהוא יפרר את החמץ ולאחר מכן יטילו לים. אליבא דה אפשרות שנייה, יש לנו אפשרות להטיל את הפסיק אחר המילה לרוח. דהיינו, מפרר וזורה לרוח, זו אפשרות אחת. כאשר אדם מעוניין לזרות את החמץ לרוח, קודם כל שיפורר אותו, ולאחר מכן יזרות אותו לרוח, כי החמץ לא יתפורר מאליו כשהוא נמצא באוויר העולם. לכן יש צורך שיפרר ולאחר מכן יזרה לרוח. אבל האפשרות השנייה, אין בה את עניין הפירור כלל. דהיינו, או מטיל לים, גם ללא פירור, יטיל את החמץ לים, ושם אנחנו סומכים על כך שהחמץ ימס לבד בים ויאבד. על כן, אין צורך לפורר לפני הטלה לים. אז למעשה הספק הוא אליבא דשיטת חכמים. כשחכמים אמרו מטיל לים, האם התכוונו גם שיפורר את החמץ, או שאין צורך לעניין הטלה לים בפירור החמץ? אומרת הגמרא, ותנא נמי גבי עבודה זרה כי הגבנה. יש לנו משנה מעין זה, גם מסכת עבודה זרה, רק שמה זה לא לעניין חמץ, אלא לעניין עיבודה של העבודה זרה. למעשה, כאשר האדם נתקל באיזושהי עבודה זרה, בדרכו, בכל מקום ומקום, יש לו מצווה מן התורה לבאר את העבודה זרה, לאבדה מן העולם. השאלה כיצד מאבדים אותה? יש שם משנה, מסכת עבודה זרה, שאומרת כך, רבי יוסי אומר, שוחק וזורה לרוח, או מטיל לים. כן, מה שנקטנו לעניין החמץ. רק שם נקטנו שוחק וזורה לרוח. מחמת שהעבודה זרה, הפסלים, בדרך כלל הם עשויים ממיני מתכות, עם מתכות יקרים כמו כסף, זהב, עם כאלו זולים יותר, כמו נחושת ושאר מיני מתכות. בכל אופן, העניין במתכת, מעין העניין בחמץ, שבו נאמר פירור, במתכת זה שחיקה. בכל אופן, כתוב שם שוחק וזורה לרוח, או מטיל הים. השאלה, האם שוחק נאמר גם לעניין מטיל הים או שלא? וזה מה שאומרת הגמרא, היא באה לו, כך הסתפקו גם שם. היכי כאמר, שוחק וזורה לרוח, ושוחק ומטיל הים, או דילמה, שוחק וזורה לרוח. אבל מטיל הים בעיני, שיזרוק את העבודה זרה כמות שהיא לים, ואין לנו חשש. זה הצד של הספק. או שנאמר, שישחוק אותה גם כאשר הוא מטיל אותה לים. אמר רבי, מסתברה, עבודה זרה דלאה המלח כעזלה, לא באה שחיקה. חמץ דלשאר נערות כעזיל, באה פירור. בא רבי ומחלק בין עבודה זרה לחמץ. אומר רבי, מחמת שבעבודה זרה, מסכת עבודה זרה, אנחנו ראינו מספר פעמים, יוליך הנאה לים המלח, כך גם מקיש רבי שעניין ההטלה לים, שאמר רבי יוסי, הוא דיבר לעניין ההטלה לים המלח. ולכן אומר רבי, כאשר אנחנו מדברים לגבי ההטלה לים המלח, מן הסתם אין צורך בשחיקה של העבודה זרה. למה? אחד שהיה המלח לא מצויים בני אדם, לא מצויים אוניות, ממילא אין לנו חשש שיבוא אדם אחר ויטול את העבודה זרה, יעבוד אותה או ייהנה ממנה וכדומה, ולכן שמה, כאשר אדם זורק לים המלח, הוא כבר מאבד את העבודה זרה בידיים, ואין צורך שישחוק אותה קודם לכן. אבל מה שאין כן לגבי חמץ, שדין הטלה לים של החמץ, הוא לא דווקא בים המלח,
לא מצינו פה עניין של ים מלח בחמץ, אלא יש אפשרות להטילו לשאר ימים אחרים או שאר נערות, שבהם למעשה בני אדם מצויים. עד כאן שבני אדם מצויים בהם, יש צורך גם כן לפורר את החמץ לפני שהוא מטיל את החמץ לים, כדי שלא יבואו אנשים אחרים ליטול את החמץ משם במהלך הפסח ולאחריו. אמר לרב יוסף, אדרבה, איפכה מסתברה. רב יוסף וטוען לרב בדיוק הפוך מסתבר. אתה אומר שהחמץ טעון פירור ועבודה זרה לא טעונה שחיקה, בדיוק הפוך. עבודה זרה דלא ממיסה, באה שחיקה. חמץ דממיס לא, באה פירור. עבודה זרה שאם תזרוק אותה בים, היא תישאר לעוד שנים קדימה. היא לא נמסה במים. הרי כפי שאמרנו, זה מיני מתכון, יש לה חומר גלם שהוא קשה. עד כמה שהיא מחזיקה מעמד במים, יש לנו חשש שמה יבואו בני אדם ויהנו מזה. למרות שמדובר בים המלח. וגם בזה חושש רב יוסף שיבואו ויהנו מהעבודה זרה, לכן צריך לשחוק את העבודה זרה. זה שרב יוסף אומר זאת למרות שמדובר בים המלח, זה תוספות אומר. תוספות מדייק מדבריו של רב יוסף, וגם הדברים שנראה לכמן, שלמעשה הוא נחלק על רבי גם בעניין ים המלח. והוא אומר שבים המלח יש צורך לשחוק את העבודה זרה, ולאחר מכן להטילה לשם, למרות שלא מצויים בה בני אדם. מה שאין, כן? לעניין חמץ שמשליחים אותו לכל נער ונער, זה לא משנה להיכן, אבל עניין שהוא נמס בתוך המים, מחמת שהוא נמס בתוך המים, אין צורך לפורר אותו לפני כן, כי גם ככה בני אדם לא ימצאו ויהנו ממנו, כי הוא מתפורר מאליו אחר מספר דקות או מספר שעות, כבר לא תמצא שם את אותו הלחם שהוא זרק לים, לכן אין צורך בפירור של הלחם לפני הטלתו לים. כך אומר רב יוסף. למעשה אפשר לומר שרבי מודה לרב יוסף, כפי שאנחנו נראה לכמן בהמשך, לגבי שאר נערות בעניין עבודה זרה. כל מה שהוא אמר שאין צורך לשחוק את העבודה זרה, זה רק לגבי ים המלח, שם לא מצויים בני אדם. אבל לגבי שאר נערות, שאר ימים ונערות, שם מצויים בני אדם, ובדי שהוא יודע לרב יוסף שיש צורך לשחוק את העבודה זרה לפני כן. אז למעשה, סל המחלוקתם העיקרי לעניין החמץ. האם יש צורך לפורר את החמץ או שלא? לפי רבי, יש צורך לפורר את החמץ. לפי רב יוסף, אין צורך לפורר את החמץ. אומרת הגמרא, תניא כבתי דרבי, תניא כבתי דרבי יוסף, שנו ברייתא כשיטתו של רבי, ברייתא כשיטתו של רבי יוסף, תניא כבתי דרבי, ברייתא כשיטתו לעניין חמץ, היה מהלך במדבר, והיה לו כעת חמץ באמתחתו, ולפני, עכשיו מדובר יום י' בניסן, מפרר וזורה לרוח, כך הוא יכול לעשות זאת, לפורר אותו ולאחר מכן לזרות לרוח את החמץ, היה מהלך בספינה, מפרר ומטיל לים. מעין זה עם אבא ספינה, גם אז הוא צריך לפורר את החמץ, ואז זה עטילו לים. ברייתא, כשיטתו של רבי, רבי אמר שכאשר אדם מטיל את החמץ לים, צריך לפורר אותו לפני כן, בדיוק כשיטתו. תניא כבתי דרב יוסף, לעניין עבודה זרה, היה מהלך במדבר, ומצא עבודה זרה, מה יעשה? שוחק וזורה לרוח. היה מהלך בספינה, שוחק ומטיל לים. מפורשות, אליבא דעותא ברייתא, כשיטתו של רב יוסף, שכאשר אדם מטיל את העבודה זרה לים, ישחוק את העבודה זרה, ולאחר מכן יטילה לים. אומרת הגמרא לכאורה, שחיקה קשיא לרבי, הרבי אמר שלא, שכשמטילים את העבודה זרה לים, אין צורך בשחיקתה, ואנחנו רואים שיש צורך. פירור קשיא לרב יוסף, לא כתוב שכן יש צורך לפורר, לחמץ לפני שמטילים לים, ורב יוסף אמר שלא, מפוררים. עונה הגמרא, שחיקה לרבי לא קשיא, למה? לים המלח, על ישר נערות. רבי, מה שהוא אמר שאין צורך לשחוק את העבודה זרה, זה רק כשמדובר בים המלח, כפי שאמרנו, לא מצויים שם אנשים. אבל בשאר נערות, כפי שגם ביארנו, רבי מודה לרב יוסף, שיש צורך לשחוק את העבודה זרה. הברייתא שם, שאומרת שיש צורך לשחוק את העבודה זרה לפני הטלת לים, מדובר בשאר נערות וימים, ולא לעניין ים המלח. מצוין. פירור לרב יוסף לא קשיא, למה? הבחיתי הבנעמה. כאשר מדובר בלחם, בנעמה קודם כל, כפי שאמרנו לאל, אין צורך לפורר אותו. למה? כי הלחם נמס מאליו במים, מתפורר לבד במים, אין צורך לפורר אותו לפני הטלתו לים. אז זה באמת דבריו של רב יוסף, על כך הם נאמרו. אבל מה שאין כן דברי הברייתא שאמרה שמפורר ומטיל לים לגבי החמץ, לא מדברת לעניין לחם, מדברת לעניין סק של חיטים, גרעיני חיטה, שהחמיצו. עכשיו, אם תזרוק את זה בעודו סק לים, יבואו אנשים אחרים, יתלו את כל הסק ויהנו ממנו. עכשיו יש כאן עניין של חמץ בידיהם. אבל מה שאומרת הברייתא, מה שיעשה, יפורר, דהיינו יפזר את כל החיטים מהסק, ויזרוק אותם בתוך הים, באופן כזה שהם יאבדו, ואף אחד לבוא וילקט מתוך הים גרגיר גרגיר של חיטה, ולכן באופן כזה אין לנו חשש
שמה יתלו בני אדם משם. אז למעשה באופן כזה, בוודאי שרב יוסף מודה שבאופן שהיה סטק של חיטים, תפזר אותו, כי הוא לא ילך וימס במים עם הזמן. צריך לפזר אותו, וכך יאבד החמץ. אומרת המשנה, חמץ של נוכרי שעבר עליו הפסח, מותר בהנאה, ושל ישראל אסור בהנאה, שנאמר, לא יראה לך שאור. למעשה פה אנחנו דברים לגבי חמץ שעבר עליו הפסח. אחר ימי הפסח, השאלה היא מותר בהנאה או שלא. ואם מדובר בחמץ של נוכרי, מותר בהנאה, אין שום בעיה. אבל אם מדובר בחמץ של ישראל, הוא אסור בהנאה. למה? כתוב הפסוק, לא יראה לך שאור. ועד כמה שכן היה אצלך שאור בבית, כנסו אותך, שהשאור והחמץ הזה יהיו אסורים עליך גם לאחר ימי הפסח. אומרת הגמרא, מה אני מתניתים? לפי מי הולכת המשנה? לכאורה, לא רבי יהודה, ולא רבי שמעון, ולא רבי יוסי הגלילי. הוא מברר את הגמרא, מהי? איפה ראינו את מחלוקתם של רבי יהודה, רבי שמעון ורבי יוסי הגלילי? דתנא, כתוב הברייתא, חמץ בין לפני זמנו, בין לאחר זמנו, עובר עליו בלאו. תוך זמנו, עובר עליו בלאו וקרא דברי רבי יהודה. בא רבי יהודה ואומר שחמץ על אכילתו והנאה ממנו, בין לפני זמנו, בין לאחר זמנו. אנחנו מדברים כעת לגבי לפני זמנו, דהיינו מהשעה השביעית ביום מדאורייתא, אחר תום השעה השישית, מאז שכבר נאסר החמץ באכילה ובהנאה, מאותו הרגע אסור על אדם לאוכלו, ואם הוא יאכל אותו, הוא יעבור עליו בלאו, יעבור בלאו. ולאחר זמנו, אנחנו מדברים לגבי אחר חג הפסח, גם על זה הוא יעבור בלאו מהתורה אם הוא יאכל את החמץ שהיה אצלו במהלך הפסח. שאין כן, תוך זמנו, בתוך חג הפסח, במועד עצמו, שהוא יוכל את החמץ ויהנה ממנו, עובר עליו, חוץ מעליו, גם בקרת. אלו הם דברי רבי יהודה. רבי שמעון אומר, חמץ לפני זמנו ולאחר זמנו, אינו עובר עליו בלא כלום. לפני הזמן, דהיינו, מהשעה השישית, תחילת שביעית ואילך, עד חג הפסח, למעשה הוא לא עובר עליו בשום לב, אם הוא יאכל הוא ייהנה מן החמץ, ולמעשה לא חל עליו איסור כלל מהתורה, עליו של רבי שמעון, על עניין אכילה והנאה. ותוך זמנו, בוודאי שעובר עליו בקרת, ולאחר זמנו, כפי שאמרנו, גם כן, כמו שלפני זמנו, לא עובר עליו, לא בלב ולא בקרת. אז בתוך זמנו עובר עליו גם בקרת וגם בלב, בזה רבי שמעון מסכים עם רבי יהודה. כל מה שהוא נחלק עליו זה לעניין, לפני זמנו ולאחר זמנו. לפי רבי יהודה עובר בלאו, בין לפני זמנו ובין לאחר זמנו. לפי רבי שמעון אין עובר בלאו, לא לפני זמנו ולא לאחר זמנו. ומשעה שאסור באכילה, אסור בהנאה. וזה מבאר את הגמרא, אתן לתנא קמא. מה שממשיכה הברייתא ואומרת שמשעה, מאותה שעה שאסור באכילה, גם נאסר בהנאה, היא מתכוונת לבאר את דבריו של רבי יהודה, מאותו הרגע שמדאורייתא נאסר החמץ באכילה, דהיינו, מתחילת השעה השביעית, הוא גם כן נאסר בהנאה, ויש עליו לאו מהתורה. רבי יוסי הגלילי אומר, תמה על עצמך, האח חמץ אסור בהנאה כל שבעה. בא רבי יוסי הגלילי ולמעשה הוא חולק על הכל. הוא אומר שגם בתוך שבעה, דהיינו בתוך המועד בחג הפסח, לא נאסר כלל החמץ בהנאה. ואומר שעל כך אין כלל איסור של לאו מהתורה. אז הוא נחלק, הוא הדעה המקילה ביותר מביניהם. טוב, כעת באה הגמרא לבאר. ומניין לאוכל חמץ משש שעות ולמעלה, שהוא עובר בלא תעשה. אליבא דרב יהודה, למדנו הרי שלפני זמנו, דהיינו, לפני חג הפסח, מהשעה השביעית ואילך, כאשר האדם אוכל חמץ, הוא עובר עליו בלאו. מאיפה אנחנו יודעים שכאשר האדם עובר, אוכל חמץ משש שעות ולמעלה, הוא עובר בלא תעשה, שנאמר, כתוב בתורה, לא תאכל עליו חמץ. אלו הם דברי רבי יהודה. למעשה, מה כתוב לא תאכל עליו חמץ? אחר וזבחת, אחר שנאמר לעניין הקרבת קורבן פסח, נאמר לא תאכל עליו, עליו, על קורבן פסח, חמץ. כלפי מה הדברים אמורים? כלפי זמן שחיטתו. מהו זמן שחיטתו של קורבן פסח? בין הארבעים, מיד אחר השעה השישית, ואילך מתחילת השעה השביעית, זמן שחיטת הקורבן. משם אני מבין שמאותה עת חל איסור על האדם לא תאכל עליו חמץ. איסור אכילת חמץ. משם אני למד שיעבור האדם בלב. אמר לו רבי שמעון, וכי אפשר לומר כן? והלא כבר נאמר, לא תאכל עליו חמץ, שבעת ימים תאכל עליו מצות. אומר רבי שמעון, איך אתה מגדיר את העליו שזה על זמן שחיטת הפסח? הלא, זה יפה אם תסביר לי רק את לא תאכל עליו חמץ, אבל הפסוק ממשיך, הוא אומר, שבעת ימים תאכל עליו מצות. מה עכשיו שבעת ימים תאכל עליו מצות? אתה מדבר על זמן שחיטת הפסח ואתה אוכל שבעת ימים מצות? זה לא קשור אחד לשני. אז בוודאי שהעליו זה לא היקש לשחיטת הפסח, אלא עליו זה היקש לעצם אכילת הפסח.
ואוכלים את הפסח מתי? בחג עצמו, לכל הלילה של ליל ט"ו. אז למעשה, אם אוכלים אותו בחג, אז אני מבין שכאשר נכנס החג, אז נאסר החמץ, ומאז נכנס לאדם חיוב של אכילת מצה, וזה מה שאומר רבי שמעון, אם כן, מה תלמוד לומר, לא תאכל עליו חמץ, בשעה שישנו בקום אכול מצה, ישנו בבל תאכל חמץ, ובשעה שאינו בקום אכול מצה, אינו בבל תאכל חמץ. וכפי שאמרנו, אנחנו מתייחסים לעניין זמן אכילת קורבן הפסח ולא זמן שחיטתו, זמן האכילה הוא בחג הפסח בפועל, ולכן אנחנו תולים את החמץ באכילת מצה, בזמן שהאדם ישנו בקום אכול מצה, שיבת עינית אכול מצות, זה הזמן שהוא גם כן בלב של לא תאכל חמץ. אז לכן, איסור אכילת חמץ, עליו בדרבי שמעון, הוא רק במהלך החג. אומרת הגמרא, מה הייתה עמד רבי יהודה? למה באמת רבי יהודה סובר שישנו לב גם לפני הפסח, גם לאחר הפסח? תלתה קרא אקטיבה, יש לנו שלושה פסוקים למעשה על אי אכילה. לא יאכל חמץ, וכל מחמצת לא תאכלו, וכן לא תאכל עליו חמץ. חד לפני זמנו, מה זה חד לפני זמנו? לא תאכל עליו חמץ, כי שאמרנו שזה מעין זמן שחיטת קורבן הפסח. וחד לאחר זמנו זה לא יאכל חמץ, לא יאכל מכל מקום גם לאחר חג הפסח. וכן וחד לתוך זמנו, וזה וכל מחמצת לא תאכלו, מדבר לעניין תוך זמנו, זמן חג הפסח. ורבי שמעון חד לתוך זמנו, אומר רבי שמעון, אחד הוא רק ידבר לתוך זמנו, כמו שאמרנו, מה שכתוב בפסוק, לא תאכל עליו חמץ, הוא מדבר על זמן אכילת קורבן פסח, וזה העליו, בתוך חג הפסח, וכל מחמצת, מה הוא ילמד מזה? מבל אלה כדתנה, הכתוב הברייתא, אין לי אלא שנתחמץ מאליו, מחמת דבר אחר מניין, תלמוד לומר, כל מחמצת לא תאכלו. אז למעשה, מלכתחילה ללא כל מחמצת לא תאכלו, הייתי חושב לומר, שדווקא חמץ כזה שנתחמץ מאליו, מה זה מאליו? נתחמץ, ראינו על ידי שאור, משהו ממינו, כמו שאתה לוקח שאור, חתיכת בצק שהחמיצה מאוד ומטיל אותה לעיסה, וכך היא מחמיצה, זה נקרא שנתחמץ מאליו, מעצמו. אז דווקא זה נחשב כחמץ, אבל מה שאין כשנתחמץ מלחמת דברים אחרים, כפי שתוסות מבאר, מה זה דברים אחרים? דהיינו, כמו שמרי יין וכדומה, לא יין ממש, כי התוסות כאן אומר, הרי לא דמה לעיסה שנילושה ביין, דלית בקרת ויש בלב. עיסה שנילושה ביין, אין בה דין קרת באכילתה בפסח, כי זה לא נחשב חמץ לכל דבר ועניין, אז יש בה רק לב, אבל קרת אין. אז לכן אנחנו לא מדברים לגבי שנילושה ביין, אלא רק בשמרי יין, שהשמרים גרמו לה להחמיץ. אז בכל אופן אנחנו מדברים לגבי שמרי יין, וזה נקרא דבר אחר. הייתי חושב לומר שזה לא יחשב חמץ האסור מהתורה, כמה שמען מחמצת, כל מחמצת לא תאכלו, לנו באה התורה לכלול גם כן שאר ענייני חימוץ אחרים. הלאה, לא יאכל חמץ, מה הוא ילמד מזה? מבל אלה כדתניה, דובברית הרבי יוסי הגלילי אומר, מניין לפסח מצרים שאין חימוצו נוהג, אלא יום אחד, תלמוד לומר, לא יאכל חמץ. למעשה כתוב בתורה, היום אתם יוצאים מחודש האביב וכולי, אחר מכן כתוב לא יאכל חמץ. כתוב היום וכתוב לא יאכל חמץ. אז למעשה אני למד שמתי לא יאכל חמץ בזמן יציאת עם ישראל ממצרים? היום, דווקא ביום יציאת ממצרים, ביום אחד נאסר עליהם לאכול חמץ. אבל בשאר הימים, שאר עוד שישה ימים נוספים, לא נאסר עליהם אכילת חמץ. זה היה בזמן יציאת ממצרים. וזה מה שאומר רבי סגלי, מניין לפסח מצרים שאין חימוצו נוהג אלא יום אחד, תלמוד לומר לא יאכל חמץ, וסמיכלה היום אתם יוצאים. ורבי יהודה, מחמת דבר אחר מנעלי, אני יודע, רבי יהודה קודם כל, מאיכן הוא ילמד מחמת דבר אחר, דהיינו שגם חמץ שנתחמץ מחמת שמרי יין, גם הוא אסור מדאורייתא בפסח, כי הלא כל מחמצת, הוא נצרח את הפסוק הזה, בכדי ללמד אותי על איסור אכילת חמץ בחג הפסח ממש. אז מאיפה הוא ילמד את זה? עולה הגמרא, מדאפקי רחמנה בלשון מחמצת, עצם שינוי הלשון, התורה לא אמרה חמץ, היא אמרה מחמצת. מה זה מחמצת? כל דבר שמתחמץ. דרבי יוסי הגלילי מנעלה, ומאיפה הוא ילמד שבזמן צאתי מצרים, היה להם רק יום אחד של איסור אכילת חמץ, ולא יותר מכך. אומרת הגמרא, היא בהתאמה מדסה מכלה היום, או שזה בעצם הסמיכות, הוא לא צריך את כל הפסוק להקדיש אותו לכך, לא יאכל חמץ גם על כך, לא? כתוב היום אתם יוצאים מחודש אביב, אז למעשה מה זה היום?
ואחר זה נסמך ללא יאכל חמץ, עצם הסמיכות היא מלמדת שרק היום לא יאכל חמץ. אבל לא כל הפסוק בא לומר לנו על זה שהם לא אכלו חמץ רק ביום אחד, אלא הפסוק בא ללמד על עצם האיסור לאכול חמץ לאחר חג הפסח. אי בהתאמה, ואם תרצה אמור כך, סמוכין, לא דריש, שלא אומר שבכלל לא נחלק הרבה סגלילי. רבי יהודה סובר שלא דורשים סמוכין. הוא אומר, אלא הנה חלמי, עם ישראל, בזמן צאתם ממצרים, לא אכלו חמץ במשך שבעת ימים. אומרת הגמרא, אמר מר, מה למדנו קודם לכן? ומניין לאוכל חמץ משש שעות ולמעלה, שהוא עובר בלא תעשה, שנאמר, לא תאכל עליו חמץ, אלו הם דברי רבי יהודה. רבי יהודה הרי למד, לא תאכל עליו חמץ, דהיינו שאיסור אכילת חמץ היא מבעוד יום, מעט שחיטת קורבן הפסח. אמר לו רבי שמעון, וכי אפשר לומר כן? והלא כבר נאמר, לא תאכל עליו חמץ, שבעת ימים תאכל עליו מצות. בהכרח שהעליו לעניין אכילת מצות, הוא לא הפירוש בזמן שחיטת קורבן הפסח, אלא בהכרח שגם העליו של לא תאכל חמץ, הוא לא על זמן שחילת קורבן פסח, אלא זמן אכילת קורבן פסח, דהיינו שלמדים את איסור אכילת חמץ מחיוב אכילת מצה. מה חיוב אכילת מצה? בזמן חג הפסח, כך גם איסור אכילת חמץ בזמן חג הפסח ולא מבעוד יום. שואל גמרא, ורבי יהודה, שפיר כאמר לרבי שמעון. רבי יהודה, ענה לך יפה רבי שמעון, מה תענה לו? ענה גמרא, ורבי יהודה אמר לך, הוא לקובעו חובה אפילו בזמן הזה הוא דעתה. מה שנאמר בפסוק, שבעת הימים תאכל עליו מצות, לא באנו לומר עליו כשחיטת קורבן פסח, אלא תאכל עליו מצות, דהיינו גם ללא קורבן פסח, גם בזמן הזה יש חיוב לאכול מצות. הייתי חושב לומר מזה שכתוב בתורה, על מצות ומרורים יאכלוהו, דהיינו את קורבן הפסח, יש צורך לאכול את המצות רק כאשר יש לנו הקרבת, קורבן פסח. אבל אם אין קורבן פסח בזמננו שאין בית המקדש קיים, אז אולי באמת אין חיוב לאכול מצות. לכן כתוב, שבעת ימים תאכל עליו מצות. עכשיו, מה זה עליו? עליו זה מעין האיסור של האכילת חמץ. אמנם כאשר כתוב לא תאכל חמץ עליו, לא תאכל עליו חמץ, זה נאמר עליו לעניין שחיטת קורבן הפסח, אבל העליו של המצות זה נאמר על האכילת חמץ בהיקש לחמץ. מה לגבי חמץ נוהג גם בזמן הזה? כך לגבי חיוב אכילת מצה נוהגו גם בזמן הזה. אז למעשה יש לנו כאן היקש לחצאין, למרות שבדרך כלל לא עושים היקש לחצאין, אבל פה כן יש לנו לעשות זאת. למה? כי למעשה קודם כל למה זה היקש לחצאין? כי אדם מקיש רק את המצות לחמץ, אבל אתה לא מקיש את החמץ למצות. אתה מקיש את המצות לחמץ שנוהגים גם בזמן הזה, אבל אתה לא מקיש את החמץ למצה, שמה מצה נוהגת בזמן החג עצמו, כך גם איסור אכילת חמץ, תגיד שהוא נוהג רק בחג עצמו, זה אתה לא אומר. למה? אלא יש לנו לומר, מחמת שיש לנו את העליו ברישה, לעניין תאכל עליו חמץ, אז אנחנו מקישים עליו לשחיטת הפסח. אז זה כבר, אתה לא יכול להקיש את אכילת חמץ לחיוב אכילת מצה. אז לכן, יש לנו רק אפשרות להקיש את אכילת מצה לאיסור אכילת חמץ מצד אחד ולא מהצד השני. אז כך רבי יהודה יתרץ. ורבי שמעון, לקובעו חובה מנעלה, מאיפה רבי שמעון ילמד שהתורה באה לקבוע את אכילת מצה חובה? הרי הוא צריך את מה שכתוב, שבעת ימים תאכל עליו מצות, הוא צריך את זה. למה? כי אנחנו באים הרי להקיש את חמץ למצה. מה? מצה חלה בחג הפסח, גם איסור אכילת חמץ חל דווקא בחג הפסח. מאיפה הוא ילמד שבאה התורה ללמד על עניין הזמן הזה? הוא אמר לך, נפקא ליה, מבערב תאכלו. הרי כתוב הפסוק, בראשון ב-14 יום לחודש, בערב תאכלו מצות וכולי. שוב, כתוב על מצות ומרורים יאכלו. מה העניין לומר שוב פעם, בערב תאכלו מצות? אלא בהכרח, בתורה לקבוע את זה גם ללא קורבן פסח, שיש צורך לאכול מצות בפני עצמה. אומרת הגמרא ורבי יהודה, מה הוא צריך את הפסוק הזה? מבלה לטמא ושהיה בדרך רחוקה. אדם שהוא היה טמא בזמן הקרבת קורבן הפסח, או בדרך רחוקה, לא היה באפשרותו להקריב את קורבן הפסח. אותו אדם הרי יש לו את פסח שני, לאחר מכן. היינו חודש לאחר מכן, נותנים לו את האפשרות הנוספת להקריב קורבן הפסח. אז למעשה, אותו טמא שהיה בדרך רחוקה, הייתי רוצה לומר, סלקא דעת החמינא, הואיל ופסח לא יאכל, מצה ומרור נמי לא נאכול. מחמת שקורבן פסח הוא לא אוכל הפסח הזה, אז גם מצה ומרור הוא לא יאכל. כך הייתי רוצה לומר, לכן צריך את הפסוק, המשמלן, שמבערב תאכלו, אנחנו למדים משם שגם כן, טמא שהיה בדרך רחוקה, חייב לאכול מצות ומרורים בחג הפסח, הגם שהוא לא מקריב את קורבן הפסח, כי אין קשר בין אחד לשני. אבל גם רבי שמעון, טמא ושהיה בדרך רחוקה, לא יצטריך כה.
אומר רבי שמעון, לעניין הבאים שהיה בדרך חוקה, זה לא צריך פסוק, למה? את זה אני למד ממישהו אחר, שגם הוא לא יכל להקריב את הקורבן, זה לא גרה מערל ובן אחד הכתיב, וכל ערל לא יאכל בו. כתוב לגבי ערל ובן אחר לא יאכל בו. מה אנחנו למדים משם? בו הוא אינו אוכל, אבל אוכל הוא במצה ובמרור. הם הרי, ערל, מה זה ערל? ערל זה לאו דווקא אדם שבדווקא לא מל את עצמו. אלא אדם שיכול שחייו מתו מחמת מילה, ואותו לא מלו מחמת פיקוח נפש. בכל אופן הוא נשב ערל שהוא לא רשאי לאכול בקורבן פסח. כמו כן, בן אחר, אין הפשט גוי, אלא יהודי שהתנקר לאביו שבשמיים במעשיו. גם כן אדם כזה, לא נותנים לו להקריב קורבן הפסח. בכל אופן שהוא לא נותנים לו להקריב קורבן הפסח, אבל עדיין בו הוא לא אוכל בקורבן הפסח, על מצות ומאורים הוא אוכל. כך גם אנחנו למדים, לעניין תמם ושעה בדרך רחוקה, למרות שהוא לא אוכל קורבן פסח, מצות ומאורים הוא יאכל, אז אומר רבי שמעון, לא גרע מזה, מה אני צריך פסוק נוסף ללמד אותי על תמם ושעה בדרך רחוקה? אומר לגמרי, ורבי יהודה, כתיב בעי וכתיב בעי, אומר רבי יהודה, אני צריך את שני הפסוקים. אני צריך גם לגבי תמם ושעה בדרך רחוקה, גם לגבי ערל, את עניין הבו שנאמר בו. למה? יש פה את המערם חלאו שהוא מביא את הצריכות הבין שניהם, כי למעשה, אם היה כתוב רק ערל, בן אחר, שהוא אוכל את המצות, הייתי חושב לומר, שתמה וזה שהיה בדרך רחוקה, הוא שונה ממנו. למה? כי ערל ובן אחר, אין לו פסח שני להקריב קורבן הפסח בחודש הבא. אין לו הזדמנות אחרת. אז איך אני אומר, עכשיו כבר תנהג את המצווה של אכילת המצה והמרור. אבל שאין כן, תמה שהיה בדרך רחוקה, שגם ככה הולך להקריב קורבן פסח חודש לאחר מכן, אז אולי באמת נאמר ש... גם הוא יאכל מצות ומרורים בחודש הבא, אבל בחודש הזה הוא לא יאכל מצה ומרור. ולכן יש לנו צורך ללמוד גם כן לעניין תמה ושעה בדרך רחוקה. בכל אופן, אליבא דרבי יהודה, יש צורך בשני הפסוקים, ולכן יש לו צורך גם כן במה שכתוב, בערב תאכלו מצות, גם ללא הלימוד של רבי שמעון, שמשם הוא לומד שזה בא לקבוע לדורות, גם שלא בזמן בית המקדש. עד כאן מסכת פסחים דף כ"ח.